רצינו לשאול את סבא קצת על, כמו שאמרנו, על העבר ועל השורשים. אז נתחיל לשאול, קודם כל, השם שנולדת בו, זה לא השם שלך, נכון? זה השם משפחה. זה המשפחה שלי, מה זה? פלטיאל. המשפחה זה ימימה. ומה השם משפחה? באגאון. וזה השם שאיתו נולדת? לא... בטח. לא היה, זאת אומרת... זה לא היה, יש לי רב סבא שמונח בהר הזיתים. שם גם כתוב באגאון, חיים אליעזר באגאון. כן. ימימה. ומתי נולדת? מה התאריך לידה? אצלי יש בעיה, בתעודה הזאת אני יותר מבוגר בשנה. השנה האמיתית זה שנת תרע"ח. ואתה זוכר תאריך לועזי? יש תאריך לועזי מדויק או ש... כן, ב-18. 1918. באוגוסט, 20 לאוגוסט. אני גם נולדתי בתמוז, תמוז, 20 בתמוז זה היום הולדת שלי. זה היסטורי, אחר תמוז. ואתה יכול לספר קצת על המשפחה שלך? המשפחה שלי, המקור זה מרוסיה. הם עברו, הם עברו לפולניה, אני לא יודע באיזה צורה זה. ובפולניה הם נהיו חסידים. מי זה הם? כמה אחים אתם? סבא וסבתא. הסבא והסבתא וההורים. הסבא היה משהו... גאון. הסבא שלך. הסבא גאון, היה יושב ולומד, והיה מלמד שיעורים, הוא עבר איזה 10 פעמים את הש"ס. הוא היה כותב דברי קבלה, הוא היה אחד מהבחירי החסידים רזין. אתם יודעים מה זה רזין? היה חסיד רזין, בעל תכלת. כן. אין לו תכלת. כשהרב הזה נפטר, האחרון, אז הוא לא רצה להיות רב הבן, אז הוא רצה, והקהל צעק שרוצים לעשות את הסבא רבי. אתה יכול לתאר לך מה, זה היה שם עשרות אלפים חסידים. זה היו חסידים, רזיני היה חסידים לומדים, לא כמו, אני לא מעטף גור, אבל היו חסידים שהיו גם כן בורים, רק זה היה חסידות, היה למדן גדול, גם אבא שלי היה באמת, הוא היה, למשל, אם יש ספר תומים, הוא ידע את זה בעל פה, היה חריף. זהו, אנחנו, אבא שלי, האמא שלי הייתה ממקור חסידי, ממשפחת רוזנבוך. היה פה משפחת רוזנבוך פה בתל אביב, היה להם בית חרושת לחוטים. הוא היה איש ידוע, הוא היה חסיד מוג'יץ, הוא היה מנגינות, הוא היה מלחין מנגינות משהו. אני הייתי צריך לתת לו את ההסכמה. הוא היה בפוניבש, הוא היה זאת אומרת, שיחזיקו תומכים, יחזיקו את הישיבה, הוא ואח שלו, כל אחד נתן במשך שנה, אני יודע, כמה חודשים בשביל לאכול, לעצים, לא היה את התרומות גדולות, היה בעל תורן גדול. אצלנו היה בית חסידי, בית יפה, פרנסה בשפע, היה לנו חנות בסיטונאות, משקאות חריפים, מה שזה לא כולם היו יכולים לקבל, לא כולם יכלו לקבל רישיון לזה. מי יכל לקבל? למי נתנו רישיון? היה להם זכויות. לא נתנו סתם רישיון. מי זה להם? זה לאבא? זה... לסבא? איך קראו לסבא? סבא קראו ישראל יהודה, ישראל יהודה, בן רב חיים אליעזר. רב חיים אליעזר מונח פה בזה הזיתים. הסבתא קראו טובה. אז בזה הם עסקו, הם הקימו את זה היה פרנסה בשפע, היה... המגירה של הכסף היה חפשי, מי שרצה לקחת,
יש סיפור, אני אחר כך אדבר על הסיפור. היה פרנסה בשפע, בזמן האחרון היה קצת קשה, מפני שהתחילו ממס הכנסה, היה שם נגד היהודים הבויקוט, כל המנגנון החילוני, זאת אומרת משטרה, שופטים, פקידים, אנחנו עשינו מה שאנחנו רוצים, היינו פרוטקציה, היינו רוצים בבית סוהר משהו, אנחנו היינו, כל המשטרה, כל הקומנדנט היה מבקרים אצלנו, שופטים, אנחנו היינו משפחה, לא דווקא אצל היהודים, אצל הגויים, כשאמא שלי הלכה ברחוב, אז כולם השתחוו, לא דווקא, לא סתם אנשים פשוטים. אי אפשר להגיד את מפקד המחוז בלובלין, היה המחוז, היה שחר, ומשהו, אני עזבתי את האב, אבל עד שאני הייתי, אמא שלי הייתה יפהפייה, באמת מלכת היופי, ובלונדינית, אישה עם שפות, ידעה כמה שפות, גרמנית, רוסית, פולנית, והיא הייתה אישה אינטליגנטית מאוד, ואנחנו גרנו עם הסבא. האבא שלי היה בן זקונים, הוא היה האחרון. כמה אחים היו לאבא שלך? כמה אחים היו לאבא שלך? כמה אחים, אח אחת, והאחיות היו יש הרי בשמות, היה גיטל, וחווה זה היה של מרדכי, חווה, ורץ, ומנוחה, ועוד אחות, אמרת, גיטל היה בפלנץ, היה האמא של אברהם, אבל גם בוורשה היה לי, הייתה 5 אחיות. 5 אחיות ועוד אח היו לאבא שלך. שכחתי את השם, כולם היו נשואות, והם היו מפוזרים. הם כולם גרו בפולין? כולם... אצלנו היה, לנסוע לארצות הברית היה איסור, אין לנו שום קרובים לא בחוץ לארץ, שחסידים אמרו שנוסעים, אז אפשר חס ושלום זאת אומרת, לסור מהדרך הישרה, זה מה שהיה באמריקה. לא נתנו לילדים אף אחד לנסוע. אז אבא שלך, שהוא הבן זקונים, הוא נשאר לגור אצל סבא שלך? נסע ביחד. היה לנו דירה מרווחת, היה לנו דירה שם, כמה, 5 חדרים, היה לנו למעלה כמו, איך קוראים לזה? עליית גג. כמו קוטג'. אנחנו היינו גרים למעלה שלום, והיה חדרים, הנכדים היו ישנים, לא היה חסר, אבל למעלה היה חדר ישנה בסלון שלנו. זה היה כמו אחת, זה לא כמו היום שזורקים את ה... גם הסבא היה זקן מופלג, והיה הבעל מוסף של הרבי מרזין, עד השנה המלחמה היה כל הזמן. היה נוסע לרבי יומיים בשנה, היה שם חודש, כל פעם חודש, וזהו. ואנחנו היינו 3 אחים ואחות אחת. כן, שלך. איפה אתה ממוקם? אתה ראשון, שני, שלישי? אני לפני הבן זקונים, אני השלישי. האחות, האח, אני ועוד אח. וכולם גרו בבית? לא בבית שלנו. כשהיו ילדים, לא, אצל הסבא, כולם... הילדים היינו שם יחד, כן. והיה לנו עוזרות, לא היה בעיה, חוש כביסה, לא, רק עבודת ניקיון, זהו, היה לנו עוזרות. והאבא שלך גם עבד עם הסבא? הוא גם כן... אבא, הם היו, הסבא הסתובב, אבל הוא כבר לא היה, בזמני הוא כבר היה בן 70, יותר מ-70, יותר. הם הסתובבו, הוא עזר, אבל הוא למד כל הזמן.
חסידי רזין, היה לו שטיבל כזה, הוא היה שם, היה ממחוש, שם היה מלמד, היה קם ב3 בלילה, היו שיעור, דף היום, שיעור, היה מלמד שיעור שנים, עשרות שנים, בחורף ובקיץ, היה כותב מכתבים, דברי תורה, אני יודע, היה קבלה, היו מלא, היה לו כתב רש היה לו, אני לא זוכר, איתי היה בעיה, אני עזבתי את הבית. רגע, אבל עוד לפני שעזבת את הבית, כמה שנים בעצם היית בבית עד שעזבת? עד 13. עד גיל 13 היית בבית. ואיך מבחינת קהילה, הייתה שם קהילה גדולה, היו שם יחסית הרבה יהודים, לעומת גויים? הרוב יהודים היו 500 משפחות, לכל משפחה היה... שם היה 10,000 אנשים. והיה בית כנסת גדול, זה היה בשביל העמכו. כן. היה קצבים, כל הבעל המקצוע. היו שטיבלר, היה חסידי גור, חסידי רזין, חסידי קולביאל, פורס, היה הרבה שטיבלר, המון שטיבלר. כמוך. רק חסידים או גם מתנגדים היו? רק חסידים? לא היו מתנגדים שם, היה חסידית. אנחנו גרנו מקודם בז'לוחוב, שם היה, זה לא בזמני, אני הייתי כבר בסטוץ, שם היה רבי לויסקי מברדיצ'ב היה גר בז'לוחוב, בבוסטה ברדיצ'ב, אחר כך גירשו אותם משם. אנחנו עברנו בז'לוחוב לסטוץ, אני לא יודע באיזה צורה, אני הייתי בסטוץ כבר, אבל אם עברו, אני לא יודע איך. והיה איזשהו קשר גם עם הגויים בסביבה? זאת אומרת, אתם... הגויים היו מביאים כסף להחזיק כמו בנק, היו מכניסים את הכסף לשמור. היה, מה זאת אומרת, היו כל גוי. הם מכרו משקאות חריפים. כן. איזה הגויים היה להם יחס, אני לא יודע למה הם לא ניצלו דרך הגויים, אבל אני לא יכול להבין את זה. זאת אומרת, לא הרגישו איזשהו, היחס היה... לא שיש יחס כזה, הם היו משורים עלינו יותר מיהודים, מה זה, הם היו נכנסים, השאירו כסף, שיחזיק מתי שהיו צריכים, היו באים לקחו, זה לא סתם סיפורים, אני לא הייתי אומר דבר, אני לא הייתי יודע. אני עוד מכיר את השמות של הגויים גם. הם היו גם אצלכם בבית באים? היו באים, כן, היו באים לקנות ושתו, אצלם זה היה, האלכוהול זה היה אצלם זה כמו פה סמים. כן. בלי אלכוהול, לא... וזה הכל היה אצלכם בבית או שזה היה במקום... היה חנות. חנות, חוץ מהחנות היו בחדרים, אבל החנות היה חנות גדולה, אבל הייתה חלק מהבית החנות. חלק מהבית. זה מין שטח כזה גדול. בכל העיירה היה חנות יחד עם הבית. לא היה פה חנות והבית. חנות עם הבית היה. אמרת שהיית עד גיל 13 בבית, זאת אומרת עד בעצם 1931. כן, בערך. מה... למדת איפשהו עד אז? בחדר, בחדר, זאת אומרת, בשביל ילדים. אחר כך עברת לבית ספר, זה לא בית ספר, ישיבה קטנה כזאת אצל רב גדול. פה למדנו, זאת אומרת, עברית וחומש, אפילו גמרא וחשבון, למודי חול גם כן. כן, הכל. כן, חשבון, אבל אני לא חושב, היסטוריה לא, תנ"ך למדנו אחד, חשבון היה לנו, אחד, הוא היה ידע, זה היה אבא של אסתר, מה שגר שם, הוא היה הרב בשביל ילדים. אחר כך התבגרנו, בגיל 8 עברנו
זאת אומרת, למקום אחר, איפה שמלמדים שם גמרא, תייסר, כל הפירושים, למדנו גמרא. איך היה סדר יום שם? זה היה מהבוקר עד הצהריים או עד הערב? עד הצהריים, אחרי הצהריים חזרו. זאת אומרת... מתחילים שיום שלם, רק היה להפסקת צהריים, ללכת לחור. שמה, או שהלכו הביתה? הלכנו הביתה. הלכתם הביתה וחזרו? לא היה ראש. חדר אוכל. ואז חזרתם אחרי צהריים ונשארתם שם... עד הלילה, עד הערבית. כל יום? כל יום. כל הילדים. כל הילדים. בעצם מיום ראשון עד יום חמישי או שישי? שישי, עד שישי גם כן. בשבת היו באים המורים, בשביל בחינות, להראות להורים מה שהם למדנו, אם אני יודע, אז עשו בחינות בשביל ההורים שיראו מה שיודע. זה היה מסודר, טוב. איפה עשו את זה, את הבחינות האלה? זה היה... בבית, הם באו לביתה ושאני אעבור מה שלמדתי כל השבוע. היה לי קול יפה, הייתי במקהלה של החזן, זה היה איזה חזן. היה לי קול ספרן יפה, והייתי הולך סולו, זה מה זה סולו? כן. היה השניידר, הנוחם, הוא אומר שאני הייתי סולו, כולם עמדו על הספסלים, לראות מזה, היא שמעה את זה. איפה זה היה? זאת אומרת, איפה... בבית כנסת הגדול. בבית כנסת הופעתם שם? בסטיבלך לא היו חלמים. אז מה זה, בשבת הייתם... לא בשבת, בחגים. בחגים? ראש השנה, שבועות, פסח. כלומר, הייתם בעצם עומדים מסביב לחזן ו... בחזן זה היה יפה מאוד. ובגדים יפים גם בטח. כן. ואז הבית כנסת הגדול זה היה בית כנסת גדול. מאות אנשים, 300 אנשים, היה עזרת נשים גדולה. האנשים לא הלכו בדרך כלל להתפלל רק בראש חודש. כשהם הלכו אותה חודש הם הלכו, בחגים. ואתם הייתם הולכים לבית כנסת הגדול כל שבת, או שבשתידלך בשבתות ובחגים הייתם הולכים? בחגים, כן, לחזור שם. איך, אם אנחנו מדברים על חגים, איך הייתם חוגגים את החגים בבית? אתה זוכר אווירה? הכל בבית. אנשים, משפחה? אנשים היו עומדים בחוץ לשמוע את הזמירות, מה שהיינו משרים. זה היה מקהלה כמעט. כולם ידעו לשיר. זה מי בעצם הסבא הסבא והסבתא וההורים והנכדים. היו מתארחים גם הדודים שלכם בחגים, או הם גרו, אמרת, במקומות אחרים בפולין, זה היה חי של נגישות? בחגים הגדולים הזה, למשל, בראש השנה זה היה, הם נסעו לרבע. כן. גם כן הייתי נסיעה, אותו ילד, זאת אומרת, בראש השנה בשבועות. שבועות נסע רק הסבא, האבא לא זמן. ובפסח למשל, הייתם בבית? בפסח זה משפחה, בפסח רק משפחתי, גם בסוכות. היה לנו חצר גדול, היה סוכה קבועה. אני הייתי מנצל את האדמה, אני הייתי זורע צנון, בצל ירוק. בחצר. זה בתור חוויה. תחביב. תחביב, כן. לא יוצא, היה בשפע ובזול הכל היה בזה. מישהו דיבר על ארץ ישראל? הייתה איזושהי גם משהו שעל הארץ, דיברו על משהו ציונות, ישראל, או שלא, זה לא היה באותה תקופה? לא דבר, לא יודע. זה היה טאבו. היה עיתון, טוקבלט, זה היה עיתון של אגודת ישראל, היה עיתונים הרבה, היה עין, מומנט, זה היה עיתונים חופשיים. אז בעצם לא ידעתם מה יש בארץ, או שלא, גם לא... ידעו מהעיתונות, ידעו, למשל,
אני זוכר תרפ"ט, מה שהיה, זה היה... ידעו, ישבו בשטיבל, למדו כל החבר'ה, כל הנוער, וישבו כאילו למדו יפה. היה בירושלים, האבא של רזיאל, הוא היה ראש הכולל בבר אילן. אבא שלו, הוא היה גאונים, למדו באופן פרטי, בבית הכנסת. לא, בשטיבל, לא בבית הכנסת. אז סך הכל אתה זוכר את התקופה הראשונה בבית, בילדות? איזה סדר שהיה. הייתם גם נוסעים לפעמים לבקר את המשפחה, או יוצאים לפעמים מלובלין? כן. או לאן למשל, לאן הייתם... בוורשה, אתה שמעת בוורשה, כל המשפחה בוורשה, היה בוורשה, היו שמחות, היינו נוסעים, היה שם אולמות, יותר טוב היו גדולות מפה. היה סלס, היו קוראים לזה סלס, הייתי בחתונה, משהו, היה בטחן, שם היה בטחנים. כן. הבטחן שהיה מבדח, היה, ולפני החופה הוא היה אומר כזה שיחה, בין החתן והכלה, הם נזלו דמעות כמו ים, היה מדבר עליהם, איזה תפקיד, מאלה לנו הולכים, שיחה מוסרית כזה. איך הייתם מגיעים ממקום למקום ברכבות? לא, היו אוטובוסים. אוטובוסים? הרכבת היה קצת רחוק מאיתנו. אז היה אוטובוס נגיד לוורשה? שדליץ, לוקטוף, כל הבית, היה חברה. וזה היה לוקח הרבה זמן? אתה זוכר את זה בתור איזה נסיעה ארוכה? זה נסיעה... זה היה שעה וחצי, זה 80 קילומטר. אני הייתי נוסע עם אופניים לפעמים. במלחמה נסעתי מוורשה לסוצקי. היה עם אופניים, הייתי נוסע הרבה עם אופניים. הייתי ילד, אז אני הייתי עוד נוסע, שם היו אופניים גדולים, הייתי נוסע בחנות, ביום ראשון, זה היה סגור. ברחוב לא נסענו, זה היה איזה... חג שגויים. ביום ראשון. כן. אבל ביום ראשון לא נסענו באופניים ברחוב, מפני שהיה משהו לא מקובל, לא היה מקובל לנסוע באופניים. לא כמו פה, לא היה מקובל לנסוע באופניים. במיוחד יהודים זקן, לא מידי אופניים, אז ירדנו מתחת אחרי היער, שם נסענו. היו חבר'ה. לאן נסעתם? טיילתם שם או ש... היה לנו יערות, איזה יערות של קילומטרים. בקיץ היה שם חלום ואיפה לא רואים זה. אז בקיץ הייתם מבלים שם? הייתם נוסעים שם הרבה? החבר'ה היו נוסעים, היו החבר'ה החילונים, היו עם גיטרות, עם מנדלינות, היו שרים, היו, זה עם המזרחי, גם כן. היה לכם, זאת אומרת, איך היה לכם קשר עם חבר'ה אחרים שהם חילונים או שהם... כל העיירה היה קשר איתנו, כל העיירה. זאת אומרת, בעצם, איפה הייתם נפגשים? לא היית באיזושהי תנועת נוער או משהו? הנוער היה תנועה, היה בני עקיבא, זה היה כמו בני עקיבא. והיה שם צעיר, החבר'ה היו נפגשים, אבל אני הייתי נפגש בשטיבל. בשטיבל גם כן היה נפגשים. כשלמדנו, אי אפשר היה לעלות. זה היה בחגים, בחול המועד, היו נפגשים בשטיבל, היו נוסעים לטיולים. איזה טיולים למשל? מהיער ליער, עם עגלה, עם סוסים. עם עגלה, עם סוסים. זה כרכרות. טיולים של... לא כרכרות, זה ממש עגלה. משהו בכרכרות. ואני עוד זוכר את הזמנים שהיו, למשל החתן, התחתנו, אז החתן בא מהעיירה סמוכה, אז הוא בא לעיירה לאיפה שהכלה, החתן אלינו. אז
איזה שירים ברחוב, כולם יצאו עם איך אומרים, השישים? הששיות? השישים, הששיות? עם אור? עם נר. היו מעירים את כל הרחוב, וכולם זה משהו, איזה מנהגים יפים פה, זה לא רואים את זה. היה בא עם הנוער, משם היו עגלות על העגלות, עם שירה, לחתונה, פה חושבים זה, מה שהיה לא יהיה. עשיתם שם גם טיולים, שאתה אומר טיולים זה עם חברים? זה לגבום, היו טיולים, כן. היו הולכים ברגל, מה הבעיה? מהעיירה לעיירה היה 18 קילומטר. מה זה הבעיה ל-18 קילומטר? במשך שעתיים, אפילו במשך שעתיים, אנחנו היינו עושים 9